ניגש לפתור בעיה שאנחנו יכולים לפתור אותה בקלות בעזרת חוק שימור האנרגיה. יש לנו מסילה, בקצה של המסילה קפיץ, בעל קבוע קפיץ K. אנחנו לוקחים מסה, מקפצים את הקפיץ, ובעזרת הקיבוץ הזה, לאחר שאנחנו משחררים, המסה מטפסת במעלה המסילה. והשאלה, מהו הקיבוץ המינימלי שיש לקבץ את הקפיץ על מנת שהמסה תגיע לגובה H? כאשר אנחנו מדברים על קיבוץ מינימלי, אנחנו בעצם מתכוונים לומר שבגובה H המהירות של המסה תהיה 0. עם חוק שימור האנרגיה אנחנו בעצם משווים בין שתי נקודות, ובהיעדר עבודה של כוחות לא משמרים בדרך, סך האנרגיה שיש בנקודה ההתחלתית שווה לסך האנרגיה שיש בנקודה הסופית. הנקודות שאנחנו משווים ביניהן היא הנקודה של הקיבוץ המינימלי, והנקודה השנייה זה כאשר הגוף נמצא בגובה H, נקרא לדבר הזה C הגובה. בשתי הנקודות המהירות של הגוף שווה ל-0. ב-C הגובה זהו C הגובה, כלומר אנחנו בדיוק גרמנו למסה להגיע לנקודה הזו וממנה היא חוזרת בחזרה למטה. ובנקודה התחתונה זו הנקודה של הקיבוץ המינימלי, ברגע הזה אנחנו משחררים את המסה ונותנים לה לעלות, זו נקודה שגם בה המהירות שווה ל-0. במהלך התנועה יפעלו על הגוף שלושה כוחות. הכוח הראשון הוא הכוח MG. הכוח MG משמר, אין לנו איתו בעיה. הכוח השני שפועל על הגוף, פועל עליו רק בחלק הראשון, זה הכוח מינוס KX. גם הכוח מינוס KX הוא כוח משמר, אנחנו יודעים את האנרגיה הפוטנציאלית, חצי KX בריבוע. הכוח השלישי שפועל על הגוף במהלך התנועה זה הכוח הנורמלי. הנקודה היא שהכוח הנורמלי לא עושה עבודה, היות והכיוון של הכוח הנורמלי בכל רגע ורגע הוא מאונח לכיוון ההתקדמות. זהו כיוון ההתקדמות וזה כיוון של הכוח הנורמלי. אז הכוח הנורמלי לא מבצע עבודה. אם כך סך הכל אין לנו עבודה של כוחות לא משמרים, כך שהשינוי באנרגיה המכנית שווה לאפס, מה שאומר שסך האנרגיה המכנית שיש לנו בהתחלה שווה לסך האנרגיה המכנית שיש בסוף. האנרגיה המכנית בסי הגובה היא מה שאנחנו דווקא יודעים. יש לנו אפס באנרגיה הקינטית, כלומר אין מהירות בנקודה הזו. אם אנחנו לוקחים את הגובה מהנקודה התחתונה ביותר, יהיה לנו MGH, אנרגיה פוטנציאלית של גובה, ואנרגיה של קפיץ אין, כי אין כאן שום קפיץ בנקודה העליונה. בנקודה התחתונה ביותר, האנרגיה המכנית, נקרא לה נקודת הקיבוץ המינימלי, אין לנו אנרגיה קינטית כי המהירות שם שווה ל-0. אין לנו אנרגיה של גובה כי הגובה שווה ל-0. יש לנו אנרגיה של קפיץ ששווה לחצי kx בריבוע. היות וסך האנרגיה המכנית נשמר במהלך התנועה של הגוף, אנחנו יכולים לומר שחצי kx בריבוע שווה ל-mgh, ומכאן נוכל לקבל את x שהמשמעות שלו הקיבוץ שקיבצנו את הקפיץ. אז x שווה לשתי mgh חלקי k בשורש. מה בעצם יקרה כאן במהלך התנועה? אנחנו מקפצים את הקפיץ בשורש שתי mgh חלקי k, משחררים, המסה מטפסת לגובה h, יורדת בחזרה, מקבצת את הקפיץ שוב באותו שיעור, ומטפסת שוב לגובה h שוב ושוב בהנחה שאין לנו חיכוך בכלל. מבחינה אנרגטית, סך האנרגיה נשמר. יש לנו כאן גלגול של אנרגיה. בנקודת הקיבוץ המינימלי, כלומר הנקודה ההתחלתית, כל האנרגיה היא אנרגיה פוטנציאלית של קפיץ. כאשר אנחנו משחררים, אנרגיה פוטנציאלית של קפיץ מומרת לאנרגיה קינטית. כאשר המסה מתחילה לעלות, האנרגיה הקינטית מומרת לאנרגיה של גובה. עד שהגוף מגיע לנקודה העליונה ביותר, שם כל האנרגיה היא אנרגיה של גובה. כאשר הגוף מתחיל לרדת, הוא ממיר שוב את האנרגיה של גובה לאנרגיה קינטית, וכשהוא יפגוש שוב את הקפיץ,
הוא ימיר את אותה אנרגיה קינטית לאנרגיה פוטנציאלית. סך האנרגיה המכנית, אנרגיית גובה ועוד אנרגיה קינטית ועוד אנרגיה של קפיץ, נשאר קבוע במהלך כל התנועה. מקרה מעניין, לא?